אנחנו מדברים על איסורים ששייכים לאיסור בישול, אבל הם רק מדרבנן. למדנו שחכמים הוסיפו איסורי דרבנן למצוות שלנו. למה הם עשו את זה? מדוע חכמים הוסיפו איסורי דרבנן? ויש שתי סיבות. לפעמים כדי שלא נעבור, we will not violate, על איסורי תורה, והם הנקראים גזירות, זה כמו גדר, like a fence, מסביב לאיסורי תורה, כי אם הם לא עושים איסורי דרבנן, אולי נעבור על איסורי תורה. We gave a mashal, if you have an electrical plant company and it's dangerous, there might be a sign that says do not enter, but they'll also put up a fence. The fence is to prevent people from getting killed. In this case, כדי שלא נעבור על איסורי תורה, חכמים הוסיפו גזירות של עצמם. ולפעמים הם עשו דיני דרבנן לתקן את החברה, to improve our society, והם הנקראים תקנות. יש גזירות דרבנן ויש תקנות מדרבנן. פה יש לנו איסור דרבנן, גזירה, אחד נקרא שהייה ואחד נקרא חזרה או החזרה. מה זה שהייה? שהייה זה כשאני נותן את התבשיל, ה-cooked item, מערב שבת, לפני שבת in other words. לפני שבת שמתי את זה על האש, על הקירה, ואני מניח אותו עומד על הקירה. I just place it on the fire, right? אני שם את זה על האש. What's the problem? ובשבת אני לוקח את זה. הבעיה היא שחוששים, we're worried, שיבוא להגדיל את האש, את להבת, the flame, של האש בשבת. In our ovens, you would turn up the flame, כדי למהר את הבישול, או למהר את צימוקו. We said מצטמק, it's shriveling up. I like it to shrivel up. אני אוהב את זה כשזה קצת שרוף, וזה האיסור. ולכן, אם אני שם את זה על האש, אני גם צריך לשים בלך, לשים טס, a sheet, טס של מתכת, כדי להזכיר לי לא לגעת באש, not to raise the fire, not to stoke the coals, ולהרים את זה. ואם נתן כיסוי של פח, מותר בערב שבת. Why? כי זה הכר, זה יכיר לו, he will recognize, הוא יזכור שהוא אסור לו להרים את האש, או להגדיל את האש. והכיסוי, יש אומרים שהכיסוי גם כן צריך לחסות את הכפתורים, the buttons, the knobs, על הקירה, על האבן, על הסטוב טופ. Now, again, מתי מותר לשהות? So we said that. מותר להשהות במקרים First of all, I'm sorry. פה יש צ'ארט יפה, שהייה זה להשאיר את האוכל על האש, מגולה, on an uncovered fire, לפני שבת. מדוע זה אסור? זה אסור כי יש חשש, יש worry, שהוא יגדיל את האש. It's called שמא יחטא בגחלים. If they wish this were nicer handwriting, כדי שיגדיל את האש. מתי זה אסור? אם האוכל לא מבושל 1/3, זה פחות מ-1/3 cooked, אז זה אסור, וגם כשמצטמק ויפה לו, if it's going to be improved by leaving on the fire, זה אסור. מתי זה מותר? אם האש מכוסה either with a blech, או יש לי פלטה חשמלי, יש לי פלטה חשמלי, is this Shabbat platter, שזה מחובר לשקע, מחובר לאלקטריסיטי, וגם את זה, ואז זה לא דומה, אני אזכור שזה שבת, ואני לא עושה שום דבר. אם הבשר הוא חי, it's totally raw, אנחנו גם לא חוששים, we're not worried, שהוא יגדיל את האש, because it's not going to help, והוא צריך להשאיר את זה עד שבת בבוקר, והכל יהיה בסדר. So having it totally raw, זה גם כן מותר, כי הוא לא יגדיל את האש. האיסור דרבנן השני זה החזרה או חזרה. מה זה? כשיש קדירה פת שנטלה, שלקח אותה בשבת מהאש, מעל גבי הקיריים, that's the stove top,
even if it has a blech, okay? Oh, I took it off the plata chashmali. Mutar lachzir et ze. You can put it back, but you have to have certain conditions. Rak im yesh arba tnaim. Aleph, shatavshil b'kteira nitbashel kol tzarko. Ze tzarich liot mevushal legamri. That's a bishul problem. If it's not totally cooked, then when I put it back, ani mevashel et ze. Okay? התנאי השני זה שיהיה עדיין חם בשיעור שהיד צולדת בו. והסיבה שזה צריך להיות יד צולדת בו זה כי אם זה לא יד צולדת בו אני מבשל דבר לח. Obviously אם זה דבר יבש לא צריכים את התנאי הזה, רק בדבר לח, הליקוויד, צריכים את התנאי, הקונדישן הזה, שיהיה עדיין יד צולדת בו כשאני מחזיר את זה. התנאי השלישי שלא יניח על הקרקע, לא ישים את זה על הרצפה, או זאת אומרת שאני זוכר שאני מחזיר את זה על האש. That's this condition שאני זוכר שזה שבת והכל שונה. And finally we already said שהאש מכוסה. התנאי הרביעי זה שהאש יהיה מכוסה. That's when I'm allowed to return it. למה יש גזירה סליחה, למה יש גזירת החזרה? שתי סיבות. Number one, שזה לא יהיה נראה כמבשל. אנחנו לא רוצים שאנשים יחשבו שאני מבשל את הדבר, כי אסור לבשל, and if they see me putting it back על האש, הם יחשבו, מותר לשים דבר על האש? אז הם יחשבו שמותר לבשל בשבת. That's one reason שעשו את הגזירה. השני, כדי שאני לא אגדיל את האש, לא יבעיר, לא יעשה הבערה, לא ידליק את האש יותר גדול at least. Again, the four conditions, שלא יבשל, because זה צריך להיות חם, ושלא, ושיזכור שהיום שבת, those are these conditions over here.